אנחנו כבר ידענו מה זה אושוויץ. אז הבינו שאנחנו כנראה הגענו לסוף הדרך של החיים. נשים היו צריכות להיות בנפרד, אנחנו בנפרד. קדימה לפנינו עמדו שני קציני אס-אס. ופתאום ראינו שניים, שלושה בפסים שהסתובבו שם חופשיים, והבינו שאלה אסירים. אחד מהם, כשעמדנו ככה בתור, אני עמדתי עם עוד אחד, נער יותר צעיר ממני, גם כן מבשמש, הוא אמר ביידיש, בשקט, תוסיפו לכם שנים ותגידו שאתם בעלי מקצוע, ונעלם. ואני החלטתי שאני מסגר. מה היה לי להפסיד? והוספתי לי שנה אחת, אמרתי שאני בן 19. ואני אמרתי לחבר שלי, שהוא היה צעיר ממני בשנה, שנה וחצי, תגיד גם כן איזה מקצוע. הוא אומר, איך אני יכול לשקר? אני לא יכול לשקר. כשהגענו לפני שני הקצינים האלה, והקצין הזה שעמד יותר קרוב אלינו, היה עם כפפות לבנות. הוא הגיע לפניי, הוא אמר מה שאמר, הוא הראה לו מהאצבע לשמאל, ואני אמרתי, אני הגעתי, אני בן 19 ואני מסגר, ומהאצבע ימינה. את החבר שלי לא ראיתי יותר. אני ראיתי את המחנה אלפי פנסים, ראיתי את גדרי התיל, ראיתי את הלבנים האלה שהגדרי התיל היו מסביבם, הבנתי שזה גדר תיל חשמלי. אחר כך הביאו אותנו, כבר בשנות הבוקר, לצריף גדול שישבו שם על יד שולחנות, אסירים, והיו כל אחד ניגש לשולחן בתור כמובן. מצד שני של השולחן עמד גם כן אסיר והכניס לי את המספר. מה שאני יכולתי להבין שלא המיתו אותנו מיד. שאנחנו כנראה נכנסים למחנה ונהיה במחנה ריכוז. אנחנו כבר היינו רגילים למחנות ריכוז. הביאו אותנו למחנה הקרנטין בחזרה, צריפים, 16 צריפים, שהם עומדים עד היום, ואנחנו היינו בתוך הצריף הזה 900 אנשים. אנחנו היום יודעים שאלה היו צריפים מיועדים ל-56 סוסים של הצבא הגרמני.